purple cat? Purple cat. What does it say? Lava. What does it say, Babu? Lava. Lavan. Kelim Lavan. What does it say? Bah. Bah. What does it say? What does it say? What does it say? מה אמא עושה עם הפה? כמו דל כוחו? גם את יכולה? נכון. מי זה? איזה. ילד, ומה יש לו פה? במשקפיים? למי יש משקפיים? לסלע או לילד? לסלע. לסלע? כן. ויש לאמא משקפיים? אבא. וגם לאבא? כן. ומי עוד? סלע. וסלע? וואו. אתה רואה ילדים? כן. כן? וואו. קווק, קווק, קווק. Bubble. Brown bear, brown bear. What do you see? I see.